שלום, תודה שחזרתם אליי. היום נכיר מושג חדש במרחבים וקטוריים שנקרא פרוס. בואו נראה מה זה. מזכירה לכם שהייתה לנו הגדרה v מרחב וקטורי מעל שדה f, יש לנו s קבוצה של k וקטורי v1 עד vk, וקטור w נקרא צירוף לינארי של הוקטורים ב-s, אם אפשר לכתוב אותו באמצעות... v1 עד vk על ידי חיבור וכפל בסקלרים שנמצאים ב-f. אני גם מזכירה לכם שראינו שבהינתן קבוצת וקטורים s במרחב v, חלק מהווקטורים ב-v הם צירוף לינארי של הווקטורים ב-s וחלק הם לא צירוף לינארי. אנחנו נתעניין בשיעור הזה בכל הוקטורים שהם צירוף לינארי של הוקטורים ב-s. בואו נתחיל מדוגמה. הנה לנו קבוצה S שיש בה את V1, 1, 1, 0, 0 ואת V2, 0, 0, 1, 1. אלה הוקטורים רק שני אלה שנמצאים בקבוצה S. אנחנו רוצים לדעת איזה צירופים לינאריים נמצאים בקבוצה הזו. אז קודם כל ניקח לנו קבוצה, הנה שקית מאוד גדולה, שלתוכה נכניס וקטורים שהם צירוף לינארי של הוקטורים ב-S. את מי אפשר לקבל? תמיד. לא משנה מה יש לנו ב-S. אז שימו לב, קודם כל אפשר לקבל את וקטור ה-0. למה? תמיד נוכל לקחת 0 פעמים הראשון ועוד 0 פעמים השני ולקבל את וקטור ה-0. ולכן וקטור ה-0 בהחלט יושב בתוך הקבוצה של כל הצירופים הלינאריים שאפשר לקבל עם וקטורים ב-S. את מי עוד אפשר לקבל בוודאות בלי להתאמץ? נכון, את V1, למה? ניקח פעם אחת את v1, אפס פעמים את v2, ונקבל את v1. ולכן, גם v1 יושב בפנים. כמובן, שבאותו אופן גם v2 יושב בפנים. ניקח אפס פעמים v1, פעם אחת v2, והנה גם v2 נמצא בפנים. לכן, לפני שבכלל התחלנו לדבר, וקטור ה-0 בפנים, והקבוצה s גם היא נמצאת בפנים. זה תמיד יקרה. אבל כמובן שיש עוד הרבה מאוד וקטורים שאפשר לקבל. למשל, אני יכולה לקחת שבע פעמים את v1, מינוס חמש פעמים את v2, לקבל את הוקטור שבע, שבע, מינוס חמש, מינוס חמש, וגם הוא יושב בפנים. הנה, נכנס. אבל אם אני אנסה לכתוב את 1, 2, 1, 1, אני לא אוכל למצוא אלפא ובטא מתאימים, כי כאן, כשאני כופלת בבטא, את אלפא תמיד הרכיב הראשון והשני שווים, לכן 1, 2, 1, 1 אין לו כניסה למקום הזה, הוא לא יהיה צירוף ליניארי, הוא לא יישב בתוך הקבוצה שלנו. אז בעצם איך נראים כל הוקטורים שהם כן צירוף ליניארי? זה פשוט אלפא כפול 1, 1, 0, 0, ואיזושהי בטא כפול 0, 0, 1, 1, כשאלפא ובטא הם סקלרים כלשהם. כלומר, כל הוקטורים שיושבים בקבוצה הזו, צורתם היא אלפא אלפא, בטא בטא. ככה הם נראים. לקבוצה הזו אנחנו נקרא ספן של s. יש לי את s, הנה, ויש לי את ספן של s, שזה כל הצירופים הליניאריים, גם 0 בפנים, גם 7-7 מינוס 7, 5 מינוס 5 בפנים, בעצם, כל הוקטורים מהצורה אלפא אלפא, בטא בטא. כמובן שהקבוצה הזו מוכלת ב-R4, כי S היא תת קבוצה של R4, ולכן, מאחר וזה מרחב וקטורי, והוא סגור לחיבור וכפל בסקלר, כל הקבוצה הזו היא בעצם תת קבוצה של R4. היא מוכלת ב-R4. בואו נראה את ההגדרה הרשמית. אז יש לי V מרחב וקטורים מעל השדה F, יש לי S קבוצה של K וקטורים V1 v 2 עד VK. אז אוסף כל הצירופים הליניאריים שניתן לקבל מהווקטורים ב-S נקרא הפרוס של S. מסמנים אותו? ספן של S או פשוט SP של S. הספן של S או בעברית הפרוס של S זה אוסף כל הצירופים הליניאריים שאפשר לקבל עם ה-K וקטורים שיושבים בקבוצה S. במילים אחרות, בכתיבה מתמטית זה ייראה כך: ספן S או פשוט SP של S יהיה שווה ל... עכשיו אנחנו נעלים את האותיות SP ונתרגם את המשמעות שלהן. המשמעות של האותיות SP או של המילה ספן היא כל הוקטורים מהצורה, Alpha 1 v 1 ועוד Alpha 2 v 2 ועוד ועוד Alpha K vk, כאשר Alpha 1 עד Alpha 2 עד Alpha K הם סקלרים בשדה F. מאחר ואני עוברת על כל הסקלרים, אני לוקחת את כל הצירופים הליניאריים, סוגרת אותם בתוך שקית, ולזה אני קוראת ספן S. הקבוצה S עצמה, שאיתה קיבלנו את הספן, נקראת קבוצה פורסת של ספן S. זה הפרוס וזו הקבוצה שפורסת. למשל, בדוגמה שראינו קודם עם השקית, הקבוצה הפורסת הייתה 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1 והפרוס, כלומר מה אפשר לקבל, לייצר באמצעות הקבוצה הפורסת, זה כל האיברים מהצורה, אלפא כפול 1, אלפא 1 כפול 1, 1, 0, 0 ועוד אלפא 2 כפול 0, 0, 1, 1 כשאלפא 1, אלפא 2 הם איזה שהם סקלרים בשדה R. אם נכפול ונחבר את הכל נקבל אלפא 1, אלפא 1, אלפא 2, אלפא 2. רגע, אבל קודם ראינו משהו אחר, נכון? קודם במקום אלפא 1 לקחנו אלפא ולכן היה לנו אלפא אלפא. ובמקום אלפא שתיים לקחנו פשוט בטא, ולכן קיבלנו איברים מהצורה אלפא אלפא בטא בטא. אלפא אחד, אלפא אחד, אלפא שתיים, אלפא שתיים. זה אותו דבר. זו הצורה הכללית, בתוך הקבוצה שנקראת הפרוס של S. אחת הדרכים לחשוב על זה, זה פשוט קבוצה פורסת, זה בעצם קבוצה יוצרת. שני הוקטורים האלה. יוצרים לי את הקבוצה אלפא-אלפא, בטא-בטא. בואו נראה דוגמה. הנה S, שלוש מטריצות במרחב המטריצות הממשיות, 2 על 2. אנחנו רוצים למצוא את הפרוס של S, כלומר, מה אפשר לפרוס באמצעות שלושת המטריצות האלה? מה אפשר לייצר באמצעות שלושת המטריצות האלה? מהי הקבוצה שהמטריצות מייצרת? קוראים לה הפרוס של s. אז ספן של s, sp של a1, a2, a3, שווה. בואו נתרגם את המשמעות של ספן. נמחק את המילה ספן, ובמקום זה נכתוב את כל הצירופים הלינאריים. הנה, אלפא כפול הראשון, ועוד בטא כפול השני, ועוד גמא כפול השלישי, כשאלפא, בטא, גמא, סקלארים בשדה, שבמקרה הזה זה r. מאחר ואנחנו נמצאים במטריצות 2 על 2, אנחנו יודעים לחבר ולכפול בסקלר, בואו נבצע את זה, מה מקבלים? אנחנו מקבלים את כל האיברים מהצורה אלפא, בטא, אפס, גמא, כשאלפא, בטא, גמא ב-R. רגע, אנחנו מכירים את הקבוצה הזו. הקבוצה הזו זה כל המטריצות המשולשות העליונות. במילים אחרות, הקבוצה S שלנו, הזאת, פורסת, את אוסף המטריצות המשולשות העליונות. רגע, אבל אנחנו כבר מכירים את האוסף הזה, ואנחנו יודעים שהאוסף הזה הוא לא סתם קבוצה, הוא תת מרחב וקטורי, כלומר הוא מרחב בפני עצמו, אז בעצם הקבוצה הזו פורסת את מרחב המטריצות המשולשות העליונות. למה פרוס של קבוצה כל כך חשוב? שמתם לב שהרגע אמרנו במקום אוסף, מרחב. אז הנה לכם למה פרוס זה דבר כל כך חשוב. כשאנחנו מגדירים קבוצה עם תנאי, כל המטריצות שתיים על שתיים כך ש, ועכשיו אנחנו שמים איזשהו תנאי, אנחנו לא יודעים אם נקבל מרחב וקטורי או לא. אנחנו צריכים לבדוק את שלושת התנאים של תת מרחב וקטורי. שהקבוצה לא ריקה, סגורה לחיבור וסגורה לכפל בשכלה. אבל כשאנחנו נגדיר קבוצות באמצעות ספנשל, כלומר פרוסשל, אנחנו נראה בשיעור הבא שתמיד נקבל מרחב וקטורי. זו דרך להבטיח לנו שמקבלים מרחב וקטורי. ולמה רוצים לקבל מרחב וקטורי? נו טוב, כי אז כל התיאוריה שלנו תעבוד בתוך הקבוצות האלה, גם במרחב הגדול וגם בתת מרחב. זהו חברים, בשיעור הבא נראה שאכן הפרוס של קבוצה נתונה תמיד תת מרחב. תודה רבה לכם.